ערב טוב צופים וצופות, שוב אנחנו כאן בתוכנית בשידוך חוקר. גם הפעם כתמיד ננסה לשים את ידו הארוכה של החוק על אותם נוכלים המנצלים את האזרח התמים ואת תמימותו לטובתם האישית. בתוכניתנו הערב נחשוף הונאה רחבת היקף שפשטה לה ברחבי המדינה. מדובר על השתלטות אגרסיבית, מסיבית ואימפריאליסטית של חנויות הציוד למטיילים על שוק השידוכים המשגשג. אך לפני שנמשיך, דבר המפרסם בבקשה, מיד נשוב. התוכנית משודרת בחסות ארלה הקלטות, הקלטות מערוץ 2 או הערוץ הראשון, וגם בחסות אייל באפעל, שחייה ברמה אחרת, קורסי השחייה הטובים באזור עם צוות מדריכים מיומן ומקצועי. שוב שלום ותודה שחזרתם אלינו. כפי שציינתי, היום נחשוף מזימה רבת תחכום של השתלטות על שוק השידוכים וההיכרויות, ונביא בפניכם הוכחות חותכות ובלתי מתפשרות. לצידי, רב פקד בדימוס ג'ורג' שוורץ, המכונה גם פיטר השחור. שלום לך פיטר. סליחה. כן? שלום גפי. ובכן, ספר למצלמה מה שסיפרת לי קודם בקפיטריה על החומוס. ובכן גפי, מדובר בשיטה מוצלחת במיוחד, שיש סברה כי העומדת מאחוריה היא לא אחרת מאשר בארונית הפשע המאורגן החולשת כיום על שוק ההיכרויות והשידוכים הבלתי חוקיים, גברת רות טאובלנסקי. כן, אנחנו מכירים אותה, אבל מה הקשר של טאובלנסקי להונאה המתוחכמת הזאת? אני שמח ששאלת גפי. אני שמח שמאוד שאתה שמח. אני מאוד שמח שאתה שמח. אוקיי. ובכן, אין שום קשר. פשוט חיפשנו פולניה להפיל עליה את התיק. אבל אם תרצה נוכל להתמקד במקרה המחפיר והמסובך שלפנינו, ובוא נתחיל לספר אותו. ובכן, סיפור המעשה הוא כזה. כן. זה התחיל לפני פחות משנה בסניף מרכזי של חנות למטייל בתל אביב, ובמודעה תמימה שנתלתה על לוח המודעות. ובכן, צוות הצילום שלנו יצא למקום להתחקות אחר הסיפור המקרה. הבה נצפה בכתבה. נצפה בכתבה. נצפה בכתבה. כתבה. אני בשידור, אוקיי. אנחנו נמצאים עכשיו במרכז תל אביב, הרחוב דיזנגוף. ולא לחשוף יותר מדי פרטים על החקירה, אני לא אזכיר את שמו. שומעים אותי? כאן בעצם החלה שרשרת ההתרחשויות. מודעה תמימה לכאורה שנתלתה פה בפנים בסניף המטייל הזמינה את שני הגיבורים שלנו והחשודים שלנו לפגישה למטרה נסיעה משותפת לפרו. דרוש פרטנר נאה מבית טוב, רחב אופקים ומימן למטרת טיול בפרו בחודשים ספטמבר-אוקטובר 2003. רצוי מישהו שמעדיף מזנון על פני אמריקן סרוויס. לפרטים מיכל 067
978-664. היקף אצבע 2.6 סנטימטרים. רב פקד פיטר, לכאורה מדובר במודעה תמימה. בהחלט גפי, על פניו המודעה היא תמימה, אך אנחנו ביצענו ניתוח גרפולוגי מעמיק של המודעה והעלינו ממצאים מאוד מעניינים. מאוד מעניינים, אתה מבין למה אני מתכוון. מבין בדיוק למה אני מתכוון. מאוד מאוד מעניינים, אם אפשר להגיד. מאוד מעניין, כן. אמרת. אמרתי. אוקיי, שלום לגרפולוגית אלונה בן יוסף באולפן בירושלים. שומעים אותי? אלונה בן יוסף באולפן בירושלים, שלום לך. היא עיוורת, אבל היא שומעת דווקא. אלונה בן יוסף. שלום גפי. ובכן, מניתוח הכתב עולות עובדות שכל עיוור יכול לראות. מדובר בנערה חיננית, מעט איטית בדיבורה, שיש לה חיבה מיוחדת לגברים שמנים עם שיער ארוך ומשקפיים. אני הייתי אומרת שמדובר בבחורה עם עצבי ברזל, שקשה מאוד לעבוד עליה, או לחילופין, לגרום לה להסמיק. הצ'ופצ'יק של הלמד מלמד שמדובר בבחורה מרוקאית, הייתי אומרת אפילו ארגנטינאית למחצה, צמחונית, קוראת נלהבת שלה, טיימאוט ושחיינית מולה. כן, מעניין מאוד. תודה רבה אלונה. תודה לך פיטר. אני בטוח שהדיאגנוסטיקה מדויקת ומיד נצליח לסרטט את קלסטרוניהם של החשודים. נחזור לרגע לכתבת השטח שלנו. האם יש באפשרותך לומר לנו משהו על המקרה, משהו ששאבת אולי מעובדי המקום? אני מצטערת גפי, אבל הכתבה הוקלטה עוד לפני שידור התוכנית, אז אני לא יכולה לשמוע את שאלותיך, אך נמצא איתנו פה היום אחד מעובדי המקום שהיה עד להתרחשויות. שלום לך צוף. שלום. אתה זוכר את היום שבו החשודה הגיעה ותלתה את המודעה? איך אני יכול לשכוח? בטח שאני זוכר. היא באה, ניגשה אליי, שאלה אותי אם פה זה סניף של המתחתן. אמרתי לה שלא, אבל היא לא הקשיבה. הלכה, תלשה את כל המודעות מהלוחות ושמה את שלה. נתנה לי 50 שקל כדי שאני אתקשר אליה כל פעם שמישהו היה תולש איזשהו פתק מהמודעה. ואת היום שהגיע החשוד, אתה זוכר? בטח שאני זוכר, בבירור אני זוכר את היום הזה. הוא היה בחור גדול, שרירי, חסון, קוקו. ניגש ללוח מודעות, הוריד את כל המודעה, שלא יישאר לאף אחד אחר. נתן לי 100 שקל כדי שאני אתאר לו את הבחורה. ולא פחדת? בטח פחדתי שיעלו עליהם ממס הכנסה, אבל הוא אמר לי תירגע, אז נרגעתי. ובכן גפי, אתה רואה שהעלילה מסתבכת ומעורבות בה לא מעט הנאות כספיות, בהחלט לא מבוטלות. אחר כך ודאי הגיעה הפגישה העיוורת, הייתה מאוד רומנטית אני בטוחה. הוא ענה בניבה אדומה, היא שמה פרח אדום מסערה, אוי זה היה פשוט נפלא, אני בטוחה. ובכן, לא. חסכי מאיתנו את התיאורים המלודרמטיים והצמדי לעובדות בבקשה. רב פקד פיטר, האם אנחנו כבר יודעים מה הם לבשו החשודים? ובכן גפי, החשודה לבשה חצאית שקופה עם פרח אדום מסערה, והחשוד על פי הממצאים שהעלינו ועל פי ידיעות מהשטח לבש בגדי מעצבים, להערכתנו בגדים של המעצב דורון אשכנזי, והוא הגיע עם עניבה אדומה. אני אומר, דורון אשכנזי יש לו דברים בגולני, מצוין. ובכן, היכן התקיימה הפגישה הזו? אתה מכיר את רחוב ברדיצ'בסקי, ז'בוטינסקי, שיינקין? שם, בגבעתיים. שם התקיימה הפגישה. מקום הפגישה נבחר בקפידה על ידי החשודה. זה אפשר לה פתח מילוט מהיר מהמקום אל ביתה. יצאנו לבדוק האם אחת מיושבות בית הקפה זוכרת את האירוע. שלום, מה, מצלמים פה סרט? יואו, אני מקווה שאני מספיק פוטוגנית. אז אני הייתי פה ביום האירוע. באמת ראיתי אותם, הם נפגשו, הם היו אמורים לצאת לטיול ביחד והם נראו די מתאימים, אבל אני אגיד לך את האמת, אני הרגשתי שזה קצת יותר מזה.
ואז באמת הם דיברו, בהתחלה דיברו רק על טיול, ואז זה התפתח, ואתה יודע, יש אנשים שזה פתאום בא להם בהפתעה, לא מתכננים, וכמו שאומרים, מין סופריזה כזאת, וכנראה ששניהם היו מוכנים ובשלים, וזהו, ואחלה, מתי רואים את זה? אפשר עם סורדשים? תודה לעוברת האורח שישבה בבית הקפה. פיטר, מה אנחנו כבר יודעים על שני החשודים שלנו? ובכן גפי, כרגע, ממש ברגעים אלה, ישר מהתנור קיבלנו את קלסטרוני החשודים. כרגע נציג אותם למצלמה. אני מבקש מכל האזרחים, מי שמזהה את הקלסטרונים או אנשים שדומים להם, שיתקשר למספר שמופיע כרגע למטה ויודיע לנו כל פרט, אפילו הקטן ביותר, יכול להיות פריצת דרך לחקירה. אבל נבקש מהבימאי שיראה לנו את הקלסטרונים. בימאי, בבקשה. אכן תמונות קשות. תמונות קשות, בהחלט גפי. בהחלט תמונות קשות. על קו הטלפון בפרו כתבנו עמנואל לימה, אשר ניסה להתחקות אחר מסלול החשודים. אליך עמנואל. גפי, מי שנשמע על הרשת הסבוכה והמעורבות הבינלאומית, סגרו שלטונות פרו את הגבול לכניסת ישראלים. עד כדי כך רגיש הנושא, שאפילו בעזרת הדרכון הפולני שלי לא הותר לי להיכנס. ללא ספק זהו ניסיון נואש להסתרת העובדות. בטרם הגיעי אל הגבול, עוד הספקתי לראיין חבר משלחת מטיילים אחרת, אשר נתקל בחשודים במסגרת טרק בעבר אז. תראה, זה היה די ברור. על הטרק הראשון הם תפרו להם את כל התיקים. אפילו שק שינה לא היה להם. לפרו הם בטוח לא באו בשביל הטרק. זה ברור. מגבול פרו ובדרכי לסן פרנסיסקו, עמנואל לימה. תודה עמנואל. אכן תמונות קשות. תמונות קשות, בהחלט גפי. בהחלט תמונות קשות. קשות במיוחד. אוקיי, התחקירנים שלנו ניסו למצוא רמזים נוספים כדי לעמוד את היקף הפשיעה, ולשם כך יצאו לרחוב לדבר עם האזרח הפשוט. אבל נצפה בכתבה. אלן, אני עובד פה בבריכה. אני זוכר, הוא הביא אותה, אמר לה, בואי בובי, אני אשפר לך את הסגנון. אתה יודע, חרטה של התחלות. אבל היא לא מטומטמת, ישר קלטתי אותה. עשתה אותה טובה, בלו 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 בתוך המים. הוא בא, הציל אותה, הנשמה מפה לפה, ונתפס. הלו, גברת, תצאי מהמוקים, יש קורס נשיקה ככה כהיום. אם אני זוכר אותו? בטח שאני זוכר אותו. מסתפר פה כבר המון שנים. יופי של פריזורה, לא? אבל מאז שהוא התחתן, אתה יודע, אני עושה לו ככה הנחות פה ושם. בגלל הנזקים שיש לו מפדידה. איך תבין? פושעים! זה מה שהם, פושעים. לקחו לי את כל הפרנסה המטיילת. את יודעת מה עוד שמעתי? בריקושט התחילו לעשות מסיבות בליידטים. פעם היו לי אולי 4-5 שידוכים ביום, והיום? כלום. לימד את בעלי לשחות, שיפר לו את הסגנון, חבל על הזמן. פעם בעלי לא יכול לגמור. לגמור חצי בריכה, אני מתכוונת. אין ספק, השתפר. רגע, אז אולי נראיין גם את בעלך? יש בעיה. טבע בעונה שעברה. בקטנה. סליחה, רצינו לשאול אותך לגבי מיכל? כן, מכירה אותה, בטח שמכירה אותה. נו, זאת עם המערכת החדשה, EPC, PTC, ERP, משהו כזה. כל יום אנחנו הולכות לאכול סלטים. אמרתי לה, ממי, ככה עם הסלטים את בחיים לא תתפסי חתן. לא הקשיבה לי זאת.
אז הדירה, בטח. המחיר שלה ירד, הוא עוד ירד, אל תדאג. תסמוך עליי. אז אתה שומע? בטח שאני שומע, אני שמעי. אני לא יודע מה לגביה, אבל הוא ישר העריך את מה שיש לו ביד, אם אתה מבין למה אני מתכוון. סליחה, גברת, סליחה? סליחה, גברתי? כן, אני באה, אני זוכרת. את זוכרת? אנחנו משידור חוקר, דיברנו בטלפון. כן. את יכולה לספר לנו? כן, זה היה ככה, הם הגיעו בצהריים, הם הגיעו לפה, ואני זוכרת את זה בעיקר בגלל שאני ישבתי בבית, וראיתי טלוויזיה. ואז שמעתי משם, את רואה איפה הצימה שם? שמעתי צעקות היסטריות, אני לא מאמינה! ואז איזה בחורצ'יק חמוד כזה צעק לה חזרה, תירגעי. רילקס בייבי, תירגעי. איזה חמוד. תירגעי. לכי, תירגעי. ורק אחרי זה הם סיפרו שהם הכירו בלמטייל. חולרות, לא הייתי נותנת להם את הצימר עם הג'קוזי אם הייתי יודעת. בובי, תרגיעי. בובי. איזה בובי זה? איזה סוג של בובי? בובי, כן, בובי, תירגעי בובי, נו בובי, תירגעי. בית ו' בית י', בובי. שלום בובי. מזל טוב בובי. הוא אמר לה כל הזמן בובי. בובי. כל הזמן קרא לה בובי, הרג אותנו. הוא בכלל רצה לנסוע לאירופה, פרו זה רק בגללה. איזה חמוד. והיא בכלל לא חשבה שהוא יציע לה. בטח שלא כל כך מהר, אבל לנו, לחברות שלו, הוא סיפר? לא היה לו זמן. אבל ללכת כל יום שישי ב-6 בבוקר לשוק הכרמל, לזה יש לו זמן. לכל החברים שלו הוא סיפר, אפילו המנויים בבריכה ידעו. כזה אחד מגיע שישלחו עליו את גפי רינת. איזה חמוד. לדעתי הוא אמר לנו, אנחנו פשוט לא הבנו אותו. יחסית אליה הוא מדבר לאט. מה פתאום? מיכל מדברת מהר? לא נכון, זה שטויות במיץ עגבניות. מה פתאום? מיכל מדברת מהר? לא נכון, זה שטויות במיץ עגבניות. מיכל מדברת מהר? מה פתאום? שטויות במיץ עגבניות. מה פתאום? מיכל מדברת מהר? לא, זה שטויות במיץ עגבניות. מה פתאום מיכל מדברת מהר? לא נכון, זה שטויות במיץ עגבניות. מה פתאום? מיכל מדברת מהר? לא נכון, זה שטויות במיץ עגבניות. מה פתאום? מיכל מדברת מהר? לא נכון, שטויות במיץ עגבניות. מה פתאום? מיכל מדברת מהר? לא נכון, זה שטויות במיץ עגבניות. ובכן גפי, אני רוצה לחדד את הנקודה. מדובר בזוג שהביא את העונה המתוחכמת הזאת לרמה הגבוהה ביותר. לא מספיק שבוצע כאן מעקף לשיטת הדייטים המקובלת בחוק, הרי שכבר כשהחליטו להתחתן הם התחילו לעבור בין בעלי מקצוע שונים ולשגע אותם. מהניסיון שלנו, בדרך כלל הקלה היה בעייתית, הפעם זה אחרת. למרות שיש הוכחות חותכות גפי, כשניסינו לגבות עדויות נתקלנו בחומה של סירוב. ישר הבנו מה היא רוצה. יש את הצלחות הפרחוניות, המדהימות האלה, אותה אני רוצה. טוב, זה לא שהיא בת 22, אבל הוא? טוב, נו, שטויות, בקטנה. אתם לא תוציאו ממני כלום. זה שאני המורה שלהם לריקוד לא אומר שאני צריך להתראיין. גם לא לתוכנית של גפי. כל מה שאני מוכן להגיד זה שיש פוטנציאל גדול. בקטנה. בקטנה. אז אני אומר לה, זאתי עם המשקפיים, לואיסיאנה. אומר לה, זה יש לה, אמרה לי בואי לחדר וזה,
כן? אכן תמונות קשות. תמונות קשות. סיכום שלך לאירוע, פיטר? ובכן גפי, בקטנה, תירגע. אוקיי. ובכן, עד כאן לערב. מיד אחרינו טקס סיפולוקס הזהב. תזכרו תמיד, לא משנה מה קורה, לא להתפתל לעסקאות בשטח, אחרת אתם מוצאים את עצמכם ב3 בבוקר במלון, אוכלים טקאווי מהאולם וסופרים צ'קים. אז להתראות, תודה רבה ולהתראות באירוע הבא. תודה לו. תודה לו. לא, מההתחלה, נו די, תתחילו, מההתחלה, 3-4. לא, יאללה, תתחילו, יאללה. אני צריכה להגיד אקשן. אקשן! תדר למטה, נפל לך פתיחה. יאללה. And action! רות? תמשיך רגע להיות אתם לא יודעים כמה חם לי בבטן, אני מסיע. יש במתפנת? לא. כן. ובכן גפי אחד ופחד. הוא ביסקי. טיינקי. לא. טוב, מישהי הקפידה מחדש את הטקסט, שכחה שורות. לא מכוונה. בובי, בובי. בובי, כן, כן, בובי. And action. שלום גפי, אני לא. את לא אומרת קאט, רק הבמאי אומר קאט. אני מבקש. זה מושך פתק מהמודעה. ואת החישוב אתה זוכר? אתה לא. עוד פעם, אתה לא אומר שהיא תתאר את הזה. 50 שקל. אמר לי... אני לא זוכר מה הוא אמר לי משהו. משהו אמר לי. מה סיימת את הקטע? יפה. רגע. טוב, אני מסתכל על המצלמה. אין לי משהו. ואת היום שהגיע... יום השואה. יאללה, למה אתה מפריע עד שהיא מתארת? היא חיפשה היום משהו עצוב, אני יודע. היה בחור גדול, שרירי, חסון, קוקו. ניגש ללוח מודעות, תלש את כל המודעות. לא, הוא לא. לא. אנחנו נמצאים כרגע במרכז, אני לא יכולה. כאילו רגע, תסתכל שם, איפה, מה, תגיד. תסתכל למצלמה, כאילו מראיינים. ככה כאילו תספר, ואז אתה נותן, אם אני זוכר אותו, בטח שאני זוכר אותו. אני זוכר אותו כבר המון שנים. איזה פריזורה, מאז אבל שהוא... מאז שמה? מאז שהוא התחתן, אני עושה לו קצת הלכה, אתה יודע, הם דקים, פדידה. זהו, זה כל מה שיש להגיד. אתה צוחק, מה אתה צוחק על סבל? אתה צריך לראות אותו, משחק את רפי גינת. פלאה של אלביס. דרוש פרו. היתו. קשה מאוד לעבוד עליה. עוד הכי מפגור. למה? הבנתי שזה קצת יותר מזה. זהו, וסוחרת. אני לא יודעת. תגידי את זה עוד פעם. האמת שגם אני נסעתי לחול למישהו מהמטייל, רק שהוא היה איזה ג'ינג'י מאפן. הג'ינג'ים יש להם אופי טוב, לא? אפילו אמא שלי כאילו, שבתור אמא יהודיה לחוצה, היא הסתכלה על התמונות ואמרה ג'ינג'ים הם רעים. והסליחו לי כל הג'ינג'ים ג'ינג'ים. מיכל מדברת מהר? מה פתאום? למה אתה צוחק? אבל זה שתיק זה שגרת.
אם תסבירו לי מה עומד מאחורי זה, אולי אני אעשה את זה כמו שאתם רוצים. אני בשידור? שומעים אותי? אני בשידור, אוקיי. אני בשידור? אני בשידור? כן? אני בשידור? הלכנו לבד. אני בשידור? הוא כל הזמן אומר לך, תירגעי. אני בשידור? כאן, אל תצחיק אותי. אני בשידור? אני בשידור? תדעו שזה נראה בתוכה. כן. בקטנה! בקטנה! בובי! תירגע. תירגעי. תירגעי! תירגע אתה, יא חתיכה! הצב. לא רואים, אתם לא במרכז. את יודעת מה עוד שמעתי? בריקושט התחילו לעשות מסיבות בליינד דייטים. אולי 4-5 שידוכים ביום והיום? כלום. אני לא יודעת לסירים. גם בעצבים? לא, רגיל. למה מקודם זה היה בעצבים? יאללה כבר, 3 שורות יש לך. לא, צילמו אותי, אני עכשיו בוויולה בגבעתיים עם 2 מהחבר'ה ויש מישהי שמתחתנת וצילמו אותי, עשו לי פוקט, כן, אז זהו, אז בספונטניות החלטנו לעשות את זה היום. מה אני... לא, רק להגיד את המילה אחת, תירגעי. אפשר? לא. ונראה כמו פספוסים. הגעתי בו. קדימה אופיר. מי אמנה? תירגעי. מה אתה רוצה? אני אעשה. רק תגידי, תירגעי, תגידי, וזהו. טוב. הלו, כל אחד תצלם. הלו, כל אחד תצלם. הלו, כל אחד תצלם. תראו את זה בטלוויזיה? כן, ערוץ חלק. טלוויזיה המקומית. לא, כי אנחנו אסור לנו להתפרסם. אורי. אורי, תגיד בובי. שנים אנחנו מחכים שהמגבת תפרוש. מה פורשת? רילקס, בובי, תירגעי. יוצאים עמוקים, יש היום קורס לשיטת הסכר. אתה בכוונה מצלם הרבה אחרי זה, בשביל כאילו... פושעים, זה מה שהם פושעים, לקחו לי את כל הפרנסה המטייל האלה. אני לא מצליחה לקרוא, אני לא רואה. יברכך של מציון, לה לי לה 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 לה. בא! כלב, טוב. שיפר לבעלי את הסגנון. משהו חבל על הזמן. פעם הוא לא היה מסוגל לגמור. ללא ספק, הוא השתפר. מכירה אותה? בטח שמכירה אותה. ידעתי את זה קודם. כל יום היינו הולכות לאכול סלטים, ואמרתי לה, ממי. לא תפסיק. בסדר? נו. בכוונה, הוא פשוט הכניס את הרעיון, פספוסים, אתה לא יכול לדבר. אוקיי, הוא צריך להגיד לי 3-4. 3-4. את לא צריכה לקחת לה את זה. אפשר לפתוח את הדלת ואז לא יהיו רעשים אם אתה רוצה. לי זה לא מפריע. אבל מה אני אעשה? היא מוציאה אותי היא צריכה שלא ינשמו. שלא ינשמו. 3-4. בכל רם. מה פתאום? מיכל מדברת מהר? שטויות. זה לא נכון. מה פתאום? כל החברים שלו הוא סיפר, אפילו בבריכה כולם ידעו. לדעתי... רגע, היה תוכנית!
רגע. 3, 2. מה פתאום? מיכל מדברת מהר? לא נכון, זה שטויות במיץ עגבניות. תמשיך. עוד פעם אני רוצה את זה. תוריד את החולצה לתוך כדי. כן, זה צריך לדעת. תוריד את החולצה לתוך כדי. כן, זה צריך לדעת בתשמות. לא צריכים להוריד להם את כל התיקים. אפילו סך שלה לא היה להם. לפרו הם לא הגיעו בשעת רקים, זה ברור. תראה, על הפרק הראשון הם לא רוצים להמשיך. הם צריכים להוריד להם את כל התיקים. סך שלה אפילו לא היה להם. לפרו הם בטוח לא באו בשעת רקים, זה ברור. עוד אחד. תראה, על הפרק הראשון הם לא רוצים להמשיך. מה אתה אומר? הם צריכים להוריד להם את התיקים. לא סך שלה לא היה להם. איזה פגרים? לפרו הם בטוח לא באו בשעת רקים. זה מה באו? מה זה ברור? תסביר. מה זאת אומרת? אוקיי? מה אוקיי? מה תעשה לי ככה? אוקיי? זה לא מסלם? הבעיה שהראש שלך טיפה חשוב, לכן אמרתי לך לעשות אחורה. אז בוא נעשה אחד ככה ואחד... זה שום הכי גדול שלך? הראש שלי חשוב? כן. טיפה, ממש, אתה יודע, למעלה, אבל זה בסדר. בסדר. אני צריך מודע לזה ביום שזה קודם. אז אחד ככה, כן, בסדר. כן. טוב. בסדר? בובי! לא פעם בחורות האלה. יאללה, כן. מה? הולך לאכול. על הפרק הראשון הם לא רוצים להמשיך. הם צריכים להוריד את התיקים כל הדרך. אפילו שק שינה לא היה להם. הם לפירור, בטוח לא באו בשביל פרק. זה ברור. מה? כלב, טוב.